שמעולם חלק מהמפלגות ייכללו בה ואחרות ישבו באופוזיציה. ממש כמו שאנחנו בימינה מתפקדים עד עצם ימים אלה כאופוזיציה לממשלה הנוכחית. זה הכל. זה לא קטסטרופה, זה לא אסון, חילופי ממשלה. אירוע רגיל ומובן מאליו בכל מדינה דמוקרטית. תראו, המשטר בישראל הוא לא מלוכני. לאף אחד אין מונופול על השלטון. כל שלטון מטבע הדברים, כשהוא מסתאב ומתנוון אחרי הרבה שנים, הוא מוחלף וחוזר חלילה. זה מחזור החיים הבריא בכל מדינה נורמלית. הממשלה החדשה תעמוד בסופו של דבר למבחן העם. ישבנו מוקדם יותר, יאיר לפיד ואני יחד עם כל ראשי המפלגות, ואני יכול לבשר לכם שיש רוח טובה בין כולם, ובעיקר רצון לגשת כבר לעבודה כמה שיותר מהר. אנחנו נפעל כדי לא לאכזב אתכם, כדי שאתם תרגישו